טוב, אנחנו מתכבדים לארח בבית מדרשנו את הרב, הוא לא רק רב, הוא גם רב סמל מתקדם. חיים זאב, בן שלי, מקצרין, שהוא חזר כרגע משירות ממושך בחזית הדרומית. אני לא יכול לגלות לכם בדיוק איפה זה החזית הדרומית, אבל הוא חזר משם עם תובנות רוחניות שיכולות לחזק אותנו, יושבי בית המדרש. אז בכבוד, הרב חיים זאב. תודה רבה. קודם כל, זכות שלי להיות פה אצלכם פה בישיבה, ברוך השם. ובעיקר מה שאני, בעזרת השם, נזכה ללמוד פה ביחד, הנקודה הזה שכולנו שותפים ביחד למלחמה הזאת, ותכף נראה את זה. ובעיקר אחרי 4 חודשים שיש קצת ככה, גם החיילים גם מרגישים ככה שיש איזושהי ירידה וצריך התרעננות. גם החיילים יוצאים להתרענן וחוזרים ללחימה. גם בעם ישראל ככה יש קצת ככה, תחילים כל מיני דיבורים, אז צריך קצת להתחזק בעניין הזה. אז באתי פה להתחזק איתכם ביחד במשהו שראיתי בשבת, ודיברתי בעניין הזה ככה אצלנו בקהילה בקצרין, ואנשים אמרו שזה ככה מאוד חיזק אותם, אז אמרתי, אפשר לבוא עם זה ככה לעוד מקומות ללמוד את זה ביחד. אז בעצם בסוף הפרשה שלנו, יש לנו את פרשת מלחמת עמלק. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים וצא ילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה אלוהים בידי. משה אומר ליהושע, יש לנו פה מלחמה עם עמלק, תבחר אנשים וצא להילחם בהם. גם כן, מחר, מה העניין הזה ויעש יהושע כאשר אמר לו משה, להילחם בעמלק. ומשה, אהרון וחור עלו ראש הגבעה. יהושע עושה כהוראתו של משה, בוחר אנשים להילחם בעמלק, ומשה, אהרון וחור עולים לראש הגבעה. והיה כאשר הרים משה ידו וגבר ישראל, כאשר יניח ידו וגבר עמלק. כשמשה מרים ידיו כלפי מעלה, עם ישראל מתגברים במלחמה, כשהוא מוריד את ידיו, העמלקים מתגברים במלחמה. סיפור מוכר וידוע, וידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתיו, וישב עליה, ואהרון וחור תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. גם כן יש איזשהו שלב של היחלשות של משה, והוא צריך תמיכה מאהרון וחור שתומכים בו, ואז היו ידיו אמונה עד בוא השמש, ואז יחלוש שיוצאו את עמלק ואת עמו לפי חרב. מנצחים את המלחמה. ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים בו יהושע, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת לשמיים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, פה יש לנו את המצווה של מחיית עמלק. ויבן משה מזבח ויקרא שמו השם ניסי. ויאמר כי יד אל כסייה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. אחרי המלחמה בעצם משה רבנו בונה מזבח וקורא לו השם ניסי. זה הסיפור כמו שאנחנו מכירים אותו. תכף אנחנו נראה ככה את הדברים של הנציב בפירוש העמק דבר. אבל השאלה, אצלי זה התחיל מאיזושהי שאלה ששמעתי כשהייתי באיזשהו בית כנסת, שמעתי מישהו ככה אומר לחבר שלו את העניין הזה, ולא שמעתי את המקור, ואחרי זה מישהו הראה לי את המקור פה בנציב, ואז הלכתי וכבר למדתי פה את כל הפרשה, ואנחנו נשתדל ללמוד עכשיו כמה שאפשר. השאלה בעצם היא כזאת. אחרי הניצחון, בסדר, היה מלחמה עם עמלק, יום קרב מה שנקרא, וניצחו את עמלק. מה משה רבנו עושה אחרי הקרב הזה? מקים מזבח וקורא לו השם ניסי. אומר, אונקלוס אומר, ובנה משה מטבחה ופלח עלו יקדם השם דעבד לי ניסין. בנה להשם מזבח על זה שהוא עשה לו ניסין. ואז נשאלת השאלה, אם עושים מזבח על נס, אז איפה היה משה רבנו במכת דם? צפרדיה, זה לא נס. קינים זה לא נס. הרוב דבר שכין ברד הרבה חושר בכורות 10 מכות, זה לא נס. אז למה לא לעשות מזבח אחרי כל מכה או בסוף 10 מכות? אחר כך בכלל היה קריאת ים סוף. נס עצום. אז איפה המזבח אחרי קריאת ים סוף? למה דווקא פה אחרי מלחמת עמלק הוא עושה
את המזבח. קצת ככה בהקשר של הימים שלנו, גם העניין שגם ט"ו בשבט, זה ככה, הפרשה הזאת תמיד יוצאת קרוב לט"ו בשבט. ט"ו בשבט זה גם כן איזשהו חג קצת... במשנה כתוב שיש ראש השנה לאילנות, לא חג, זה נקרא ראש השנה לאילנות. תודה רבה. ראש השנה לאילנות, מחלוקת בית שמאי בית הלל, אם זה ראש חודש שבט או ט"ו בשבט. שם צריך להבין גם כן למה המחלוקת הזאת דווקא אם זה ראש חודש או ט"ו בשבט, שבועיים לפה, שבועיים לשם, אבל בסופו של דבר זה באותה תקופה בשנה. לכאורה זה קצת, גם כן קצת מוזר, כאילו כל העניין הזה של ט"ו בשבט, מה זה, בעיקר אחרי שכשעם ישראל חוזר פה לארץ ישראל, עשו מזה ככה יותר עניין של חג, כן? המחלוקת בבין שמאי ובית הלל זה לעניין איך ספירת שנים של עורלה ומצוות תלויות בארץ, אבל פה, מאז שעם ישראל חוזר לארץ ישראל, אז עשו מזה ככה עוד עניין, עם אכילת פירות וכו'. בדרך כלל מה הנוסחה של החגים שלנו? איזשהו איום על עם ישראל, נעשה לנו נס, ואז אנחנו חוגגים את זה. פסח, ודאי, גאולת מצרים, שבועות, מתן תורה מגאולת מצרים, וסוכות זה נס הסוכות שבגאולת מצרים. חנוכה ופורים, ודאי שזה ניסים של הצלה. יש לנו את ראש השנה ויום כיפור, שזה ימים שהם ימי הדין, שזה העניין שלנו. אבל ט"ו בשבט, מה העניין הזה של החג הזה? אין פה איזה, זה לא איזה נס, זה משהו קצת... אז ככה, שמסבירים שזה... ועוד בכלל, אם אתה רוצה לחגוג עם העצים, כאילו לחגוג את העניין הזה של הטבע, של הזה, מה אתה חוגג עכשיו? תצא החוצה, תראה מה אתה תראה. אתה תראה, העצים אין עליהם כלום. אם אתה רוצה לחגוג עם העצים, תצא כשהם פורחים, כשהם מלבלבים. עוד חצי שנה, 4 חודשים, חצי שנה, עוד 8 חודשים, כשיש עליהם כבר פירות, אז תחגוג איתם. מה היה זה? אלא שבעצם, כשחכמים קבעו לנו את העניין הזה של ראש השנה לאילנות, המשנה אומרת שיצאו רוב גשמי שנה ועלה שרף באילנות. זאת אומרת, עם ישראל, כשהוא חוגג, הוא מסתכל על הפנימיות של הדברים. אם אתה מסתכל עכשיו בחוץ בטבע, אתה באמת רואה את הכל נראה מת. מי שיראה פעם ראשונה עץ בחיים שלו בתקופה הזאת, יחשוב שזה מת, שאין שום דבר בדבר הזה. אבל מה? עלה שרף באילנות. פה מתחיל התהליך שהסוף שלו, עוד כמה חודשים, יהיה פירות. ואנחנו לא באים לחגוג רק את התוצאה, אנחנו מתחילים, ממש, תחילת התהליך, אנחנו מסמנים אותה. וזה בעצם הנס הזה שבטבע, שיש את ההתחדשות הזאת כל שנה, שלמרות שהכל נראה על פניו בחוץ מת ואין בו חיות, בפנים יש תהליכים של חיות שהם יביאו את הגאולה הזאת בסוף, את התוצאה הזאת בסוף. ונחזור לעניין הזה של עמלק ונראה קצת בפנים. אז עמק דבר מתחיל ב"ויבוא עמלק", סיבת ההתעוררות עמלק בייחוד להילחם בישראל, יבואר לפנינו בפסוק י"ד. אמנם לשון "ויבוא עמלק" מיותר, זה נראה לי שהשורה שם מחוקה לכם, ומה מקרה חסר אם היה כתוב "וילחם עמלק עם ישראל"? מה זה "ויבוא"? וכמו דכתיב בספר במדבר כ"א, "וישמע כנעני וגאון וילחם בישראל", והאין מחילתא שדרשו חז"ל על זה הרבה. ונראה עוד על פירוש הפסיקתא, פרשת תצא, שהיינו דכתיב במשלי, משלי י"א, "מאזני מרמה תועבת השם", הוא אומר, "בא זדון ויבוא קלון". ואם כן מתפרש מקרא זה שני דברים עשה עמלק. תחילה שבא והביא קלון, היינו שהתלוצץ מישראל. קודם כל הוא מתחיל, ויבוא עמלק הזה, זה שהוא עוד לא נלחם, הוא רק מגיע. מה הוא מגיע? מה הוא עושה כשהוא מגיע? הוא מתחיל עם ההתלוצצות. זה עוד לא מלחמה. זה מתחיל לעשות צחוקים, ליצנות, ציניות, על התורה והמצוות. זה לא צריך את זה, מה זה כזה חשוב, מה זה כזה דחוף, כל מיני כאלה. ואחר כך הגיע גם למלחמה. כן? הוא מתחיל בהחלשה, בהורדה של הרוח. כן? ההתלוצצות זה, טוב, נו, מה אתם לוקחים את זה כזה ברצינות, זה לא כזה דחוף, זה לא כזה חשוב, זה לא, כן? ואחרי זה כבר מגיע השלב של המלחמה. והיינו נכתיב בפרשת תצא, "זכור את אשר עשה לך עמלק, אשר ככה בדרך", ופרשו חז"ל מלשון קרירות, כלומר בפירוש שם, היינו שהתלוצץ מכל עניין היהדות, כן?
ובפרשת תצא ביארנו עוד על לשון ויזנב בך, דהיינו בך מיותר, גם המילה בך מיותר. אלא הפירוש אשר קרחה שהקרא כעם ישראל מאמונת השם ותורתו הקדושה, ואחר כך ויזנב בך. אם היהודים שהתקררו מיהדות, זינב כל הנחשלים אחריך. ושם מבואר יותר. זאת אומרת, אחרי כל הוא מקרר אנשים, ואותם אנשים שמתקררים יכולים הם בעצמם להיות חלק אחר כך מההחלשה של עם ישראל. ויהיה פירוש וילחם עם ישראל כמשמעו, טוב, זה אפשר קצת לדלג רגע, וזה, ויאמר משה אל יהושע, כן, אחר כך מי שרוצה יכול לראות את זה בערוך, אני רוצה ככה שעוד נשאר קצת זמן ויאמר משה אל יהושע, רצה משה רבנו להראות לישראל, כוח השגחת השם עליהם, גם בלי נס נגלה. על כן סידר מלחמה זו בדרך הטבע, כי ממש פסוק לפני זה, לא קראנו את זה, אבל פסוק לפני זה, ויקרא שם המקום מסע וריבה על ריב בני ישראל, ועל נסותם את השם לאמור, היש השם בקרבנו עם עין. כבר כל הסיפור, לפני כן יש שם את הסיפור שהעם צמו למים וכו', וגם שם העניין היה מבחינת עם ישראל, זה לראות היש השם בקרבנו עם עין. האם גם בהנהגה שהיא בדרך הטבע, השם נמצא איתנו. בניסים ראינו אותו כבר. ב10 מכות, בקריאת ים סוף, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. אבל מי אמר שבדרך הטבע הקדוש ברוך הוא גם איתנו? אולי בדרך הטבע זה לא, רק בנס גלוי זה הקדוש ברוך הוא. וסתם כשאני נלחם בדרך הטבע, או כשאני, לא יודע, עובד באדמה, עובד את האדמה בדרך הטבע, או כשאני מקים חברת הייטק בדרך הטבע, אולי שם זה לא, השם לא איתנו. רצה משה רבנו להראות לישראל כמה השגחת השם עליהם, גם בלי נס נגלה. על כן סידר מלחמה זו בדרך הטבע, ובאשר לא נוצר משה רבנו לכך, על כן ציווה את יהושע. משה רבנו זה מדרגה של הנס, ולכן הוא מצווה את יהושע, בחר לנו אנשים וצא להילחם בעמלק. אתם תילחמו מלחמה טבעית. הרי הקדוש ברוך הוא הטביע את פרעה בים סוף, היה לו בעיה להפיל אבני גביש על עמלק שבא להילחם, מה הבעיה? אלא מה? משה רבנו רוצה להראות להם, כמובן בדבר השם, להראות להם שגם במלחמה בדרך הטבע השם נמצא איתם. בחר לנו אנשים גיבורים כדרך המלחמה בדרך הטבע, ובתרגום יונתן איתה אלו בעלי פקודיה, היינו גיבורים במלחמתה של תורה, שהם המסוגלים בייחוד למלחמה טבעית, כמו שכתב, כן? גם אלה שיוצאים להילחם, בעם ישראל צריכים להיות גיבורים במלחמתה של תורה. זה העדיפות הראשונה, כן? מחר, עכשיו, מה אומר לו מחר? שהיה נדרש הכנה למלחמה, לפקוד האנשים וכדומה, על כן ראה להעביר המלחמה על מחר. אנוכי ניצב על ראש הגי, כן? זה לא היה מלחמה, כן? ראינו שהעמלק הוא עשה את זה באיזושהי תהליכיות, כן? מתחילה מתלוצץ וזה. אז היה פה את הזמן לבוא ולנהל את המלחמה לקרב, להתכונן למלחמה הזאת. אנוכי ניצב על ראש הגי ומטה אלוהים בידי. באמת לא השתמש באותו מעשה במטה כלל. כן, הרי המטה זה משהו שמשה השתמש בו לעשות את הניסים. עיקר על הים ובעשרת המכות, ואחר כך גם העיקר על הצור. אבל הודיע ליהושע שיהיה ליבו חזק במלחמה טבעית. כי אף על גב שאם חלילה לא יהיה כדאי שיתגברו ישראל על ידי מלחמה טבעית, באשר אולי לא ישעבדו לבבם לאביהם שבשמיים. כן, פה הוא כבר מדבר על זה שאנחנו יודעים שבעצם המלחמה הייתה מלחמה טבעית. אבל משה רבנו עומד ומרים ידיו. וההתגברות היא על ידי זה שמכניעים ליבם לאביהם שבשמיים. אבל אולי יהושע יחשוש שזה לא יקרה, אז משה לוקח איתו גם את המטה בשביל לתת ליהושע את הביטחון הזה, שאם חס וחלילה זה לא יבוא בדרך הטבע, אז נעשה את זה בדרך הנס. אבל זה צריך ללכת בדרך הטבע. מכל מקום לא יפנו לשחת חס וחלילה, כי אם אז יהיה מוכרח להתגבר על ידי המטה והוא נס נגלה, כי לא איתו השם עמו. וכיוצא בזה היה במי מריבה, כי היה ציווי, כן, פה עוד מאמר מוסגר, הוא מדבר על גם הנקודה הזאת של מי מריבה שם, שהוא היה צריך לדבר על הסלע ויקעת הסלע, כי היה ציווי הקדוש ברוך הוא להוציא מים על ידי אחד משני אופנים, או בדרך הטבע או בדרך הנס, כאשר יבואר בהגיענו שם מרחמי שמיים, אלא דשם לא הצליח משה לעשות בדרך הטבע, ולכן הוא יקע בסוף בסלע, וכאן הצליח יהושע ואנשיו, ונתגברו בהשגחה פרטית לפי חרב, משום שהשתעבדו לבבם לאביהם שבשמיים ונתגברו. איך הצליחו את המלחמה הזאת בדרך הטבע? על ידי זה
השתעבדו לבבם לאביהם שבשמיים והם נתגברו. פה הם כן הצליחו לעשות את זה. אז לא היה צורך שמשה ישתמש במטה. ומשה אהרון וחור, תניא במחילתא והובא בר"ן במסכת תענית, שמשה רבנו גזר תענית ציבור, ומשה עלה להתפלל עם אהרון וחור, ומכאן אמרו, אין פוחתים 3 בני אדם, עוברים לפני התיבה בתענית ציבור, כן, עוד משהו ככה בענייני תענית ציבור. בידי משה כבדים, באשר היה משה גבוה בקומתו מאהרון וחור, כן, טוב, פה גם הוא מסביר את העניין הזה, למה הוא היה צריך לשבת, כדי שיתמכו בידיו, עד בוא השמש. לפי הפשט, הוא עד סוף היום, ונגמר המלחמה. וכן הוא במחילתא דמלכות חייבת זו, הייתה עושה מלחמה משחרית לערבית. כן, המעלקים האלה היו נלחמים דווקא ביום. ולכן פה עד בוא השמש הוא החליש אותם והתגברו עליהם. ועדיין יש לדקדק, היה ראוי לכתוב עד הערב. אלא בא לרמז בכוונה אחרת גם כן, דהליכות הטבע, בלי השגחה פרטית, נמשל לשמש. כן? כשרוצים להמשיל את הטבע, מה הדבר הכי חזק בעצם בטבע? זה השמש, כן? היום המחקרים מוכיחים את זה, שכל התהליכים שקורים על כדור הארץ, זה הכל, כן? השמש זה משהו הכי עוצמתי שזה. ועל זה אמר קהלת, מה היתרון לאדם שיעמול תחת השמש? פירוש, למי שהולך בטבע פשוטה, בלי השגחה, כן? מה היתרון לו? אם הוא חושב שהכל הולך רק בטבע ובלי השגחה, אז מה היתרון לאדם שיעמול תחת השמש? אם אתה עומל תחת השמש, איזה יתרון יש לך? אתה כאילו תלוי, אתה חושב שהכל בטבע, הכל בטבע. והטעם לזה המשל, משום שכוח וגבורה נתן הקדוש ברוך הוא לשמש, להיות מושלת בתבל יותר מכל כוכבי לכת. ועל כן, היה נקראת בספר יונה, מלכת השמיים. ואומות העולם הראשונים, כולם השתחוו לשמש כידוע, בשעה שהקדוש ברוך הוא מסתיר פניו בעולם הזה, והטבע שולטת בעוצם תוקפה, מכונה זו השעה צהריים, כמו שהשמש בעוז חומה אז. בדימוי הזה, שהקדוש ברוך הוא, יש הסתר פנים, היינו מתארים את זה כחושך, נכון? הסתר פנים זה חושך. הוא אומר בדימוי שכשאנחנו מדמים את הטבע לשמש, אז דווקא זה שעת הצהריים. כשהשמש בשיא תוקפה, בדימוי הזה, כשהשמש בשיא תוקפה, זה הסתר פנים של הקדוש ברוך הוא, כי כביכול זה מדמה את אלה שאומרים שאין השגחה, אלא שהכל בדרך הטבע. ועל זה השעה כתיב בשיר הקדוש, שיר השירים, הגידה לי שאהבה נפשי, אחד תראה, אחד תרביץ בצהריים. ולהפך, כן, הגידה לי שאהבה נפשי, אחד תראה, אחד תרביץ בצהריים. איך זה יכול, כי הזמן הזה שמדומה לצהריים, שכביכול הטבע שולט, אז אני מחפש את שאהבה נפשי. ולהפך, לא היינו, כשיקוים והיה השם, לעתיד אבו, סליחה, כשיקוים והיה השם למלך על כל הארץ, ואז יהי כל הליכות הטבע בהשגחה פרטית, מכונה אז בעת בוא השמש, שאין כוח לשמש לעשות בטבעה בלי השגחה ממנו יתברך. אמנם בין כה וכה תלוי בהסתכלות ישראל כלפי מעלה, ובהשתעבדות לבבם לאביהם שבשמיים, כמו שהיה ביומו של עמלק. וזו עוד דבר הכתוב, ויהי ידיו של משה במה שנעשה על ידי הגבהתם והשפלתם אמונה בלב ישראל. עד בוא השמש, עד אשר השתקע הליכות הטבע בלי השגחה פרטית, כן, שהשתקע העניין הזה של הליכות הטבע בלי השגחה פרטית, אלא שבטבע יש, וכאשר יהיו כל אומות העולם, יודעים ומכירים את מלכות שמיים יתברך, לא יהיו ישראל נצרכים לזכור מה שנעשה על ידי ידיו של משה, ולהאמין בדבר, שאז יהיה ידוע וגלוי בעליל לכל אומות העולם גם כן. ברגע שהעניין הזה, שעם ישראל אמור להביא אותו לעולם, ישתקע בעולם כולו, אז לא יצטרכו לראות את ידיו של משה פיזית, אלא זה יהיה בלב של כל אחד. ההבנה הזאת, שכשאנחנו משעבדים את ליבנו, גם הטבע מתנהג בהשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו לא משעבדים את ליבנו, אז את הצהריים, אנחנו הולכים לאור השמש, לא בהשגחה פרטית. לפי חרב, ולא במגפה ובמהומה כדרך מלחמות השם לישראל, אלא במלחמת תנופה וחרב, ומאשר המלחמה להחליש ולהגביר. כן? באופן טבעי. כתוב זאת בזיכרון בספר, מה שאומר אליך, כי מכון חי, זכר עמלק, ושים באוזני יהושע, זה העניין. ולפי הנראה הוא מיותר, שהרי כל דבר השם למשה נכתב בספר התורה, גם בלי דבר השם שיכתוב בזיכרון. וגם עניין שים באוזני יהושע אינו מבואר. כן? למה צריך לזה ציווי מיוחד לעניין הזה?
אבל מתחילה יש לבאר גוף המאמר, כי מחו ימחה את זכר עמלק. אם הכוונה למלכות עמלק, על מה קבעו חז"ל מצוות זכירה זו לדורות? אחר שכבר נמחית מלכות הרישה זו מן העולם. כן? אם יש מצווה למחות, יש מצווה למחות את עמלק, ויש מצווה לזכור שצריך למחות את עמלק. יש את עצם המלחמה בעמלק, יש מצווה למלחמה בעמלק, ויש מצוות מחיית עמלק מבחינת הזיכרון. אז אם כבר מכינו אותו מן העולם, יש פה איזשהו פרדוקס כזה. אם אני מוכר אותו, והוא כבר לא קיים, מישהו זוכר היום איזה שמות של עמים שהיו לפני 4,000 שנה? אף אחד לא זוכר אותם. מה הסיבה שאת עמלק זוכרים? כי יש לנו מצווה למחות אותו. אז המצווה למחות אותו בעצם משאירה אותו קיים. נכון? אז על מה קבעו חז"ל? מצוות זכירה זו לדורות, אחרי שכבר נמחית מלכות הרישה הזו מן העולם. ואם אפילו יש איזה אנשים מזרע אומה זו בעולם, מה זה העניין? כן? גם אם נשארו כמה כאלה פה ושם, כבר לא אומה, אין אומה. ואם הכוונה שיהיה נשכח שמו וזכרו, זה מה שאמרנו, זה אי אפשר כלל, שהרי התורה נצחית והיא מזכרתו. כל שנה יש לנו מצווה לקרוא את מחיית זכר עמלק. אז אנחנו משאירים את הזיכרון שלו. אלא, על כוח הכוונה, תעודת עמלק בעולם. אומרת, יש את העם עמלק שהיה בזמנו וידעו ממש עם גזע, לא גזע, אבל עם שהיו עמלקים, אותו היה מצווה למחות, להשמיד. אבל חוץ מעמלק, יש את תעודת עמלק, זאת אומרת, התרבות של עמלק. מה היה העניין של עמלק כשהוא בא, תכף נראה אותו, מה זה העניין שהוא בא מול ישראל, ואת הדבר הזה יש מצווה למחות, לזכור ולמחות, שלא יהיה קיים בעולם. וזה ברור שלא לחינם התגרה עמלק עם ישראל, אשר בלי ספק לא נעלם ממנו, כי לא בנקל היה יכול לו. והלא מתעבר על ריב לא, לא, כן? בכלל לא, זה לא היה, לא, הם באו במיוחד לעם ישראל במדבר בשביל להילחם בהם. זה לא היה שטח שלהם, זה לא היה, כן? אלא משום שראשית גויים עמלק, כדבר בלעם בעת הופעה עליו אור רוח הקודש, ועל כן אין הכוונה שהיא האומה היותר מוצלחת ומאושרת בעולם. מה זה ראשית גויים עמלק? זה לא שהם האומה המוצלחת. להפך, זה היה עם שפל ואכזרי ומאוד, זה לא איזה... שהרי מעולם לא היה עמלק כי היא ממלכה שפלה, אלא העניין, וכמו שהיה מלחמת המרפל וחבריו על אברהם אבינו בייחוד, כמו שנתבהר מדיוק המקראות בספר בראשית, והוא משום שידעו שעל ידו נעשה אין משפט. כן, מלחמת המרפל עם חבריו באברהם, זה על מה שאברהם בא לקרוא בשם השם בעולם. היינו להוריד השגחה עליונה על פי המעשים, שיש השגחה עליונה במעשה האדם. כך, מאז יצאו ישראל ממצרים, הוא מוכן היה לקבל את התורה, הרי לאומות העולם ביותר, ועמלק הוא ראשית גויים, השונא את ההשגחה תכלית השנאה. כן? עם ישראל, כשהוא עכשיו יוצא ממצרים, הוא בא להביא ולהראות את הדבר הזה בעולם, את החיבור הזה בין הגשמיות והרוחניות. זאת אומרת, שגם כשאני מקים אומה שעובדת, מתפרנסת, כל מה שאנחנו עושים פה בארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך זה בדרך הטבע. אנחנו חורשים את האדמה, זורים את האדמה, בונים ממשל, הכל, אבל הכל, הקדוש ברוך הוא נמצא בזה. והעמלק, הוא יצא נגד העניין הזה. הוא רצה, הוא אמר, אין דבר כזה, רצה להחריט את ההבנה הזאת. והבטיח הקדוש ברוך הוא, כי תגיע שעה שימחה זכר עמלק. היינו תכלית תעודתו, שתהיה הליכות הטבע חופשי, בלי השגחה לפי מעשים. זה תכלית תעודתו של עמלק. שהוא אומר שלא, הכל באופן טבעי, הכל זה. גם מזכיר מאוד את האידיאולוגיה הנאצית עם מחשמם, כן? כן, שתורת הגזע והחזק שורד וכו'. תן לטבע לעשות את שלו. הכל, אנחנו כולנו כפופים לטבע. זה הרצון יהיה נשכח מאומות העולם, והיה השם המלך על כל הארץ, וזהו ימות המשיח שיגיעו בעזרת השם, במהרה בימינו. כן? זה מה שעם ישראל באים כן להביא לעולם, שההשגחה של הקדוש ברוך הוא נמצאת בטבע. ואמר השם למשה, כתוב זאת זיכרון בספר, כי אדם שמספר לבנו איזה מעשה, להביא ליבו למוסר. וכשמגיע לעניין נחוץ ביותר, שיהיה מושרש בליבו, מדייק לו אביו ביותר ואומר, זכור זה בני, אף על גב שרצונו שיזכור כל העניין, כן? הוא רוצה שיזכור את כל התורה.
אבל למה את זה בייחוד אומר לו זכור זאת? כי הוא אומר, זה נקודה משמעותית שצריך לכתוב אותה לזיכרון. למה? כי עמלק בא בשביל להחריט את הנקודה שהיא כל העניין של עם ישראל בעולם. לבוא ולהראות לנו, לבוא להגיד לעם ישראל ודאי ולעולם כולו, שעל החיבור הזה בין הרוחניות לגשמיות, שהקדוש ברוך הוא, ההשגחה שלו היא מופיעה בטבע. מכל מקום, מעמידו ביותר על העניין החוץ בסיפורו, כך כל התורה, עלינו לזכור על ידי כתיבת ספר תורה. אבל באשר אנחנו רואים שאמר הקדוש ברוך הוא למשה כתוב זאת זיכרון בספר, עלינו להשכיל כי יש לנו לזכור, זה העניין ביותר. כי הוא תכלית המבוקש, שימלא כבוד השם את כל הארץ. ועלינו להאמין, כן, זה התכלית המבוקש, שימלא כבוד השם את כל הארץ, זה אומר שגם כשאני יוצא עכשיו החוצה ורואה ברוך השם את הגשם יורד, אני יודע שהקדוש ברוך הוא מביא את זה. וכשאני עכשיו יבוא לנהל איך לאסוף את המים האלה בשביל שיהיו טובים לחקלאות וזה, אז אני אפעל בדרך הטבע ואני אשתמש בכוח הגרביטציה איך לאסוף את המים שיורדים ומתאספים וכו', אבל אני יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא לי בתוך כל זה. ותכף אני נדבר גם איפה אנחנו רואים את זה חזק מאוד במלחמה ובאיפה שעשינו ומה מפעיל את זה. ועלינו להאמין כי עוד תבוא זה השעה והיא ביאת משיח. זאת אומרת, בזמן ביאת המשיח, הכל יהיה הרבה יותר חזק בזה שהכל הולך בדרך הטבע. תכף נראה, הוא אומר את זה עוד במפורש. ועל זה אמר עוד השם ושים באוזני יהושע. הוא אגדת דבר סוד שבזה. והוא זמן הקץ שגילה לו אוזנו. גם אמר לו מתי הקץ. והמובן שגם הוא יגלה למי שראוי לכך. ויבן משה מזבח. עכשיו אנחנו באים חזרה לשאלה ששאלנו. אם בונים מזבח על שום הנס, אז למה לא היה ניסים קודמים? ולמה פה? אם היה לשם הודעה על העבר, היה ראוי לבנות, והוא אומר עוד נקודה, אם היה ראוי לשם העבר, היה ראוי לבנות הודעה, המזבח עוד לפני האמירה הזו של השם. כן? כי קודם כל הקדוש ברוך הוא אומר לו, ואומר השם אל משה, כתוב זאת על זיכרון ספר, ושים אוזני יהושע כי מחו את זכר עמלק, אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, ואז ויבן משה מזבח ויקרא. אז ויקרא השם ניסי. אז אם זה היה על העבר, אז זה צריך לבנות את המזבח לפני האמירה של השם. אלא הוא הודעה על ההבטחה ובשורה נפלאה הזו. זאת אומרת, זה הודעה על הנס, אבל זה נעשה אחרי האמירה של הקדוש ברוך הוא, שאומר כי המחו ימחה את זכר עמלק מתחת השמיים. אז זה גם הודעה על הבשורה הזאת. השם ניסי, כבר ידוע דשם הוויה, מורה שמהווה הכל וכל הליכות הטבע בכלל. כן? שם הוויה זה מופיע בדרך הטבע. וגם זה הופעה של הקדוש ברוך הוא בדרך הטבע. וגם מתבהר לעיל בפרשת שמות, ובכל מקום שידוד הטבע בנס נגלה, בא בשם עדנות. מה שאין כן בעת שבא בהשגחה נסתרת על אותה בטבע, זה בא בשם הוויה. אני פחות קצת מבין בדברים האלה, אולי אחר כך אבא שלי יסביר לכם את זה בהמשך. ומכל מקום, מקרה נס, כמו שכתב הרמב"ן, בפרשת וארא, בפרשת בו, בפרשת בחוקותיי, אבל באשר הוא נס נסתר, נקרא השם ניסי, וקרא מזבח על הבשורה של ביאת המשיח, שתהיה כל הטבע בהשגחה. שבזמן ביאת המשיח, כל הטבע יהיה בהשגחה. וכל התהליך יהיה בתהליך שבצורה טבעית. שגם המלחמות יהיו כמו המלחמה הזאת, של מלחמת עמלק. שזו מלחמה שהיא באופן טבעי, אבל היא בהשגחה פרטית מלאה. תכף אני אראה לכם בפועל איך אנחנו רואים את זה במלחמה בפועל. כי יד על כסיה, בואו רק נסיים את זה, כי יד על כסיה, בפסיקתא איתה, כי יד של עמלק, מה זה כי יד על כסיה? מלחמה על השם בעמלק מדור דור. מה זה היד הזאת? מה זה הכס? ומשלו, כאדם שמניח ידו על פניו של מלך, שלא להביט על מדינה. מה זה היד הזאת? זה היד של עמלק. מה הוא רצה לעשות עם היד הזאת? לשים אותה על כסיה, על כיסו של הקדוש ברוך הוא, כביכול להסתיר לקדוש ברוך הוא את המציאות. כאילו כמו בן אדם שבא והמלך בא והוא שם לו את היד שלא יראה מה קורה עכשיו במדינה. והביאור על פי דאיתא במלאכות דף כ"ט ב' מאי דכתיב כי ביה השם צור עולמים, כדי דרש רבי יהודה ורבי אלי. אלו שני עולמות שברא הקדוש ברוך הוא, אחד בה' ואחד בי' וכו'. נמצא פירוש המקרא ביה השם,
בשם י"ק של הוויה צור עולמים. והקדוש ברוך הוא מנהיג עולמו באותיות ו' של הוויה. ו' של הוויה. יש את הצד של הבריאה ויש את הצד של ההנהגה של העולם. הו' הוא מידת תפארת למעלה מן הטבע, וה' בתרה מידת מלכות שמיים השגחה בדרך הטבע. וכאשר השגחתו יתברך בעולם, אז השם שלם. אני אגיד לכם באמת את זה, פחות הבנתי, כי הוא נכנס פה ממש לכל השמות של מה פועל מה, אני פחות בקיא בזה. הבריאה עם ההשגחה, אבל כאשר עמלק רצה להפריד השגחתו יתברך מהבריאה, הרי כמו שמניח יד על פניו של מלך, שלא להשגיח על מדינה שלו, כך רצה להפסיק בין י"ק לו"ק, וזהו כי יד על כסייה. זאת אומרת, הוא רצה להסתיר את הי"ק, שזה הוא רצה לעשות את ההפרדה הזאת בין, לכאורה כאילו הבריאה, לבין זה שהקדוש ברוך הוא גם פועל בטבע בהשגחה פרטית. על כן מלחמה להשם בעמלק. השגחתו הפרטית יהיה נלחם בכוח הטבע תמיד, ודרך המלחמה תלוי בכוח ישראל. וכתיב בעמלק, וכתיב בעמלק, ולא עם עמלק, כן? כתוב מלחמה להשם בעמלק, ולא מלחמה להשם עם עמלק, מדור דור. למה זה? כי גם עמלק וכוחו יצירה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ברא את עמלק. אז מה? אלא כך רצונו שיתברך, שתהיה השגחתו בטבע נלחמים תדיר. זאת אומרת, יש קדוש ברוך הוא, מכיוון שקדוש ברוך הוא ברא עולם של בחירה, אז יש גם אפילו רשעים כאלה שבאים וקוראים תיגר כביכול כלפי שמיה ובצורה כזאת של להגיד שבכלל אין, ואפשר, זה הכל טבע, ואפשר להסתדר רק בטבע. הקדוש ברוך הוא ברא אותם והם יוצאים ככה נגד. אבל כן, הקדוש ברוך הוא נתן את האפשרות הזאת. מדור דור, כן, לדור דור מבהם. מה זה מדור דור? לדור דור, כי אנחנו מדברים על העתיד. מה זה מדור דור? אלא להורות, כי לא מעתה נעשה זה החידוש. אלא מדור דור הקודם, והיינו, משעה שבה אברהם אבינו בעולם, החל להוריד השכינה למטה, והשגחה החלה להתנוצץ וללחום עם כוח הטבע לפי הדור. זאת אומרת, יש את הדבר הזה בכל דור, זה קיים בכל דור, זה תעודתו של עמלק, מה שהוא קורא פה. האידיאולוגיה העמלקית. אז יש לנו את המחיית עמלק עצמו, בציווי להילחם בעמלק עצמו, ויש לנו את הזיכרון של האידיאולוגיה הזאת, שאנחנו צריכים למחות אותה מהעולם, כדי להגיד ולהביא לעולם את ההבנה הזאת, שהכל זה בדרך הטבע, שכל העניין שבדרך הטבע זה הכל בהשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא. והוא אומר שזה, בדור הזה שאנחנו נמצאים בו, שזה דור של הגאולה, שהכל יהיה בדרך הזאת. ולכן, משה רבנו, למה הוא מקים את המזבח אחרי הסיפור הזה? כי כל הניסים הקודמים, זה היה ניסים גלויים. כל מי שראה את הנס של 10 המכות, ידע ודאי זה הקדוש ברוך הוא, לא יודע איך להסביר את זה אחרת. ראה קריאת ים סוף, אין דרך אחרת להסביר את זה, זה נס גלוי. אבל מה היה פה? היה מצב שמשה אומר ליהושע, תבחר לנו אנשים, צא להילחם בעמלק. מחר, יהושע בא, עושה גיבוש, כן, יש זמן, למחר צריך לזה, עושה גיבוש, לוקח, בוחר, את מי הוא בוחר? ראינו, בחר דווקא את אלה שלמדו תורה, אבל גם אלה שכאילו לומדים תורה, אבל שבאים למלחמה, יש להם את הכוח נפשי ופיזי להילחם, ויוצאים למלחמה. אבל היה יכול לצאת בלבול, היה יכול לצאת טעות. למה? אתה נלחם עם האויב, אתה נלחם עם פנים קדימה, אתה כל הזמן מסתער, אתה דבק במשימה. אתה לא תמיד יודע, רואה מה קורה מאחוריך. ואז אתה בא במלחמה ואתה נלחם, ופתאום אתה רואה שאתה מתגבר, ואתה רץ קדימה, והאויב בורח. ויש פעמים שפתאום אתה רואה לצערנו שהאויב מצליח. פתאום קורס איזה בית, מתים חיילים לא עלינו. ואתה, רגע, מה מפעיל את זה? אני, עשיתי משהו לא טוב, איך אני עושה אחרת וכו'. זה ודאי שצריך לתחקר את הדברים וצריך לראות מה אתה עושה, אבל ובסוף אחרי זה מנצחים. הגיעו בערב למחנה, היו יכולים להגיד, אנחנו גיבורים, אנחנו חזקים, אנחנו ניצחנו. בא משה ואומר, מקים מזבח ואומר להם, השם ניסי, למה? תדעו לכם, אני עמדתי פה על הגבעה, עם מטה האלוהים בידי, וכשמשה הרים את ידיו, ישראל ניצחו, וכשהוריד את ידיו, נחלשו. זה שאתם הרגשתם במלחמה, שאתם מתגברים ונחלשים וזה, למה זה קשור? לאם משעבדים את ליבם להבין שבשמיים או לא.
ולכן כל עם ישראל שותף למלחמה. יש כאלה שנמצאים בקו הראשון של החזית, ויש כאלה שנמצאים בהרמת הידיים, בתפילה, בלימוד תורה. ואני קצת אספר ככה מהדברים שעברו עלינו. אז כמו שכולנו יודעים, היה השלב וכולם דיברו על זה שעם ישראל היה במצב לא טוב מבחינת האחדות שלו, ובפשטות זה הביא עלינו את המתקפה הזאת. כי כשהם ראו את זה, ישר הם יצאו לתקוף. ולצערנו, כנראה גם היה לנו עניינים עם שעבוד ליבנו לאבינו שבשמיים, וגם היו אבדות קשות. ובניסים גלויים, הצלחנו, ובניסים גלויים ובמעשי גבורה של הרבה אנשים, הצליחו לעצור את זה מאוד מהר ולהתארגן חזרה למתקפה, ושם כבר הגיעו מצב ככה, עם ישראל התגייס כולו לאחדות גדולה, ואנחנו אישית, אני חייל בחטיבה 646, זו חטיבת דרומית, זו חטיבת מילואים של צנחנים. גייסו אותנו ממש לפנות בוקר של יום ראשון, למחרת שמחת תורה. הגענו לנחשונים, שם לקחים את כל הציוד, ירדנו לצאלים להתאמן, ובעצם האוגדה שלנו הייתה אוגדת עתודה מטכ"לית. התחלנו אימונים, והייעוד שלנו היה או דרום או צפון, לפי מה שצה"ל צריך. והתאמנו מאוד אינטנסיבי, לא מעט, כמעט חודש התאמנו, כשכל הזמן אנחנו רואים מה קורה, רוצים להיכנס, רוצים לזה. בסופו של דבר סיימנו את האימונים, דרום, צפון, היינו גם בצאלים, גם באליקים, גם בזה, והחזירו אותנו לנחשונים להמתנה. ושם ככה החבר'ה התחילו קצת לבעבע, כן? רוצים להילחם, באנו לשבת פה בשחק 6 בנחשונים. אז היה הרבה דיבורים ככה, וזה צריך לחזק את האנשים בזה שלפעמים צריך את גבורת ההמתנה. למה? כי פה עם ישראל צריך אותך עכשיו. כי יש מי שמנהל את הקרבות האלה, וזו מלחמה בסדר גודל שאנחנו לא הכרנו פה אולי מאז מלחמת יום כיפור. לא אולי, מאז מלחמת יום כיפור. ויש מי שמחליט, אז אם הוא מחליט שאני צריך לשבת פה עכשיו ולחכות, אז אני יושב ומחכה. בסופו של דבר ראו שהשהייה הזאת היא קצת לא טובה לחיילים צדיקים שרוצים כמה שיותר להכריע את האויב. אז התחלנו לעשות פעילויות גם ביהודה ושומרון. גם שם יש לא מעט רשעים שצריך להילחם בהם. אז היינו ככה בכמה מקומות, בג'נין, באזור קידה, שם נקרא אל-מועייר, ואחר כך הגיע כל הסיפור הזה של עסקאות החלפת שבויים, ובאיזשהו שלב כבר זה היה נראה ככה די דשדוש כזה וזה, ואז אמרו לנו, אתם הולכים להחזיר את הציוד, כאילו השתחררנו, אמרו לנו ביום חמישי, יצאנו הביתה, אמרו לנו, כשאתם באים בראשון, אתם תאפסנו את הציוד בצורה מסודרת, תחזרו הביתה לתקופה לא ידועה, ומתי שנצטרך נקרא לכם. ואז ביום שישי כבר התפוצץ כל הסיפור הזה, הם לא החזירו בזה, צה"ל חזר ללחימה, וכשחזרנו ביום ראשון כבר אמרו לנו, השתנו התוכניות, אנחנו נכנסים פנימה. ולקחו אותנו באמת לעזה, שם זה כבר היה אחרי שסיימו תמרון משמעותי בצפון הרצועה, כל האזור הזה של העיר עזה עצמה, והתחילו להיכנס גם באזור המרכז כבר לכיוון אל-בורג', נוסיירת, זה מחנות של פליטים, ואחרי זה ח'אן יונס, איפה שעיקר הלחימה היום. ובעצם צה"ל יצר שם ציר לוגיסטי באזור של נצרים, מבארי עד הים, ואנחנו הגענו לשם בעצם כשהמקום היה כבוש, אבל לא מתואר. זאת אומרת, האזרחים בורחים כשצה"ל מתקדם, כל פעם שצה"ל מגיע לאזור הם בורחים, כי צה"ל מפעיל אש בעוצמה מאוד גבוהה, וכובש את המקום, אם יש מחבלים שממש נמצאים וזה נלחם איתם ומתקדם. אבל המקום עצמו נשאר עם מבנים, עם מטעים ועם הרבה פירים של מנהרות. והתפקיד שלנו היה בעצם לעבור בכל הבתים האלה
לזכות אותם, כי אולי מישהו מתחבא בהם, ויש פירי מנהרות שהם היו יוצאים מהם, ולצערנו גם תקפו, חייל בפלוגת הנדסה שהייתה מצוות לגדוד שלנו נהרג מזה שמחבל יצא מפיר כזה שחשבו שכבר תיארו אותו, כל מיני דברים כאלה ככה שזה. וזה בעצם התפקיד, ליצור מרחב שלא יכולים לתקוף את צה"ל ואת היישובים, ולכן מחשפים את כל השטח, מורידים את כל הבתים, כדי לא לתת למקום למחבלי החמאס, הרשעים האלה, לצאת מתוכו. כמובן שתוך כדי הם מוצאים פירים, מוצאים אמצעי לחימה, יש אירועים בודדים יחסית לזה, אבל שבאמת גם יוצאים מחבלים מפירים ותוקפים אותנו. אחרי שהיינו באזור הזה ודי סיימנו את המשימה שם, אז המשכנו פנימה לאזור נוצרת אחרי זה ואל-בורג', וגם שם זה כבר היה אזורים, הגענו כבר לאזורים שצה"ל עוד לא הגיע אליהם, וגם שם פעלנו במקומות שגם יש בהם אזרחים, ומחבלים, תפסנו מחבלים, חיסלנו מחבלים תוך כדי הפעולות שעשינו. מצאנו מנהרות, גם כן אחד התפקידים המרכזיים באזור הזה זה היה למצוא ציר, דובר על זה הרבה בתקשורת, איזשהו צירי מנהרות שמחברים בין המנהרות הצפוניות למנהרות בדרום. כי למרות שצה"ל כבש כבר את כל הדרום, את הצפון וזה, עוד יצאו מחבלים, וההבנה הייתה שהם כנראה עוברים במנהרות מאזור ח'אן יונס לאזור הצפון, ומנסים לתקוף שם, כדי להראות שהם כאילו עדיין פעילים וכו'. אז רצו למצוא את המעברים האלה ולקטוע אותם. זה בעצם היה אחד התפקידים שלנו באזור הזה שם. וגם בעקבות איזשהו מחבל שיצא מאיזשהו פיר, ירה עלינו, ובנס גדול הוא לא גרם נזק, אבל יצאו מיד בהתקפת נגד ולמצוא לאיפה הם ברחו, והם ברחו חזרה לאיזשהו פיר, שמהפיר הזה התחילו לחקור אותו וזה, ובסוף הגיעו לפיר, באמת אחד הפירים הרציניים האלה, ובצד אחד שלו הבאנו הנדסה שהכניסו לשם את מה שהם מכניסים, וחיסלו שם איזה מ"פ גזרה ומ"מ ועוד 7 מחבלים, והצד השני זה באמת מצאו שזה ההמשך של החיבור שיורד לדרום, אז השמידו את זה. ואם נדבר על השותפות של כל אחד ואחד בעם ישראל במלחמה הזאת, כמו שאמרנו, יש מי שנמצא בלחימה עצמה, ויש אתכם שאתם יושבים פה ואתם לומדים תורה ואתם מתפעלים, גם אנחנו מתפעלים ולומדים תורה, אבל פה לכם יש יותר את הזמן להשקיע בזה, וזה חלק ממה שזה, כי אני עצמי הייתי לא פעם ולא פעמיים בסיטואציות כאלה כמו המקרה שלצערנו קרה שבוע שעבר, שנהרגו 21 לוחמים במבנים שהתפוצצו, כי זה חלק מהדרך להוריד את המבנים, זה בצורה הזאת של מיקוש של המבנים. ואתה חייב להיות באזור הזה, גם אם קצת תתרחק וזה, עדיין, אם חס וחלילה משהו יתפוצץ, זה אסון גדול. וברוך השם, רוב הזמן זה לא קורה. מה מפעיל את זה? הנס של הקדוש ברוך הוא. ניסים. כי אני אומר, כי גם הרבה פעמים מחבלים שהם יורים עלינו את התחמושת שלהם, הרבה פעמים זה לא מתפוצץ, זה לא, אותו מחבל שירה ודרכו מצאנו את הפיר, זה מחבל שיצא וירה על הבאגרים שעבדו בחפירות לנסות למצוא את המנהרה הזאת, והוא ירה RPG על הבאגר, שפגע בזחל שלו, עף לזכוכית שלו ועף עלה ולא התפוצץ בכלל. ועוד מלא מקרים שמפעיל באגר יושב, טיל RPG נכנס לו בצד אחד, יוצא בצד שני ולא מתפוצץ, לא עושה כלום. ניסים גלויים. מה מפעיל את הניסים? התפילות. איך? מאוד פשוט. יש להם ערימות של נשק שהם אגרו. עכשיו, הוא מאוחסן בצורה לא מי יודע מה, כי בתוך המנהרות וזה, וסתם כי הם גם כאלה. אבל עדיין חלק עובד, חלק לא עובד. בא המחבל לערימה של 50 פצצות RPG. הוא יכול לקחת איתו במנהרה עכשיו 3-4, לצאת למתקפה. הוא גם לא צריך יותר מזה, כי זה בדיוק כמו העמלק, הם מנסים לזנב, הם לא באים לקרב, הם לא באים למלחמה, הם באים לנסות לעקוץ ולברוח. אז הוא לוקח איתו 3-4 פצצות של RPG. הוא בא לערימה של 50. מתוכם אולי חצי עובדים, חצי לא עובדים. מה גורם לזה הוא לא יודע, אין לו מושג מה.
הוא לוקח עכשיו, הם כולם נראים אותו דבר, הוא לוקח אחד. מה מפעיל את זה, שזה שהוא ייקח אחד זה יהיה הנפל, או שזה יהיה אחד שיתפוצץ? הנס. הנס של הקדוש ברוך הוא, שהוא בתוך הטבע. זאת אומרת, אף אחד לא יכול להגיד, יכול להגיד זה או זה, אבל זה, הקדוש ברוך הוא, זה הנס שבתוך הטבע. מה מפעיל את הניסים האלה? שאנחנו משעבדים את ליבנו לאבינו שבשמיים. ומי שעכשיו בבתי המדרש וכל אחד ואחד מישראל, יכול להתחזק יותר. אני אומר, זה גם מחזק את עצמי, כי אני גם עכשיו בחופשה, שאני יכול להתחזק יותר בלימוד תורה. בשביל זה אני זוכה לבוא להיות איתכם פה, בתפילה, באחדות, להרבות אחדות, כל הפרויקטים שתחילת המלחמה כולם היו באטרף עליהם, יש עוד הרבה מה לעשות. יש עזרה למשפחות של פצועים, יש תמיכה במשפחות של הרוגים. יש הרבה מה לעשות בשביל להרבות את הטוב והאחדות בעם ישראל, וזה מה שמפעיל את הנס. הרוח של החיילים היא חזקה מאוד. כל מיני שטויות שהם תשמעו בתקשורת וזה, יש פער עצום בין מה שמנסים לשדר בכל הערוצים למיניהם, לבין מה שקורה בשטח. חיילים עזבו את הכל. כבר 4 חודשים שאנשים עזבו משפחות ועזבו את העסק שלהם ולא יודעים מה יהיה שהם יחזרו בכלל, ולא מוכנים להשתחרר. כשאומרים להם, משחררים אתכם, אומרים לא, אנחנו רוצים להמשיך. למה? כי לא סיימנו את העבודה, אנחנו רוצים להמשיך עד הסוף. לא להיכנע, לא לשחק משחקים. רוצים להמשיך, רוצים להתקדם. כל מי שמגיע, כל מפקדים בכירים שמגיעים, שרים, חברי כנסת, כל מי שמגיע, זה מה שהוא שומע. וזה גם מה שבסופו של דבר נותן להם את הכוח להמשיך. ובסופו של דבר רואים שגם הם מדברים את מה שהם שומעים מהלוחמים. אז כמו שאמרתי, יש לי זכות גדולה להיות איתכם פה וללמוד איתכם ככה את הדברים הנפלאים האלה של הנציב. ובעיקר אני חושב שלכולנו יש את הזכות לחיות בתקופה הזאת ובדור הזה, שאנחנו רואים את זה באמת מתקיים. ואנחנו נתפלל עליי ועל כל עם ישראל שאנחנו נזכה להיות ראויים לזה, להמשיך בזה, כמו שאמרנו, על ידי תפילה, תורה, מעשים טובים, אחדות, גמילות חסדים. בעזרת השם אנחנו נזכה לעוד הרבה ישועות. יישר כוח. תודה רבה. השם ישמור אתכם וברך למטה ועד עולם. אמן.